לקח אחד שאני הפקתי מהמושב הראשון, שזה נושא טעון מאוד, ושאני עשיתי טעות שהסכמתי לנהל את המושב השני, ושיש צורך במושב שלישי, כי עלו כאן כל מיני היבטים שנשארו, ולא באשמת הפאנליסטים, נשארו ללא תשובה והם מצריכים דיון. כי כאן אני אכפיל את הטעות שעשיתי, כי מדובר בנושאים כאובים מאוד והם אישיים, אבל הם גם לאומיים. ומדובר בערכים, ומדובר באינטרסים שלא תמיד זהים של פרט ושל מדינה, ולא נעשתה הבחנה בין מי שווה את השבועים. כי נאמר פה הרבה על כך ש... סיפר על כך אורי שחק על שבי של מדינה, ויש גם שבי של ארגוני טרור, ואני חושב שההתייחסות צריכה להיות שונה. אולי אותה תוצאה, אבל ההתייחסות שונה. וחלק מהדברים האלה מצריך דיון עמוק ורציני, וגם מעבר למכון למחקרי ביטחון לאומי, לא כל כך הבנתי את כבוד שר המשפטים, למה אי אפשר לעשות דיון בביטחון לאומי, אבל כל אחד בדעות, כל אחד בדעותיו. הפאנל השני, אחר הצהריים, יעסוק בהתנהלות התקשורת במהלך המסע ומתן על ההסכם לשחרור גלעד שליט. כלומר, יש כאן התייחסות ספציפית לסוגיה הזו, אבל כמובן שניתן גם להתייחס לסוגיות דומות באירועים אחרים. ונמצאים איתנו, ואני לא אומר את זה לפי, לא אומר את השמות לפי סדר ההופעה שלהם, יעל דן, שהיא מגישת תוכנית הצהריים בגלי צהל, חנוך מרמרי שהיה עורך ראשי לשעבר של עיתון הארץ, וכבר שאלתי אותו אם ניתן לעשות משהו בעניין העימוד החדש בעיתון, והשלישית היא טלי בן עובדיה, מנהלת לשעבר של חדשות ערוץ 10 וערוץ 2, ותמי שיינקמן שמוחה על כך שהוסיפו לה יוד בשם, ושהיא מנהלת, הייתה מנהלת הקמפיין התקשורתי לשחרור גלעד שליט ושותפה בחברת יחסי ציבור RSC, PR. דייקתי, אני מקווה לגבי כולכם. ואנחנו נתחיל עם חנוך מרמריק. כל אחד מהדוברים, אני מבקש מכם להקפיד, מקבל 5, אני אהיה נדיב 6 דקות, ואחר כך יהיה סבב שאלות שלי, ואחר כך נפתח את הדיון לציבור. אז בבקשה.